שמי אבי מספין, אני מנכ"ל עמותת תנא הבריאות. תנא באמהרית זה בריאות, וזה ארגון שעוסק בקידום בריאות יוצאי אתיופיה מזה למעלה מ-14 שנים. תנא הבריאות שלום מדברת יונס? תנא הבריאות נמיבל. תג'ני אמניאל, ולשני מטשאלה להולסוע. העמותה פתחה שירות תרגום טלפוני, כל הבריאות. שירות התרגום פועל מדי יום 24 שעות, והוא נותן מענה טלפוני למטפלים ומטופלים שנמצאים בבתי חולים ובקופות חולים. קהילת יוצאי אתיופיה באה מסגנון חיים אחר לגמרי, סגנון חיים כפרי. לא הייתה להם הזדמנות להשכיל בכל השירותים השונים הנבנים בצורה מודרנית, כמו שירותי רפואה ובריאות. ברגע שאתה לא מבין את המטפל שלך, ברגע שהמטפל שלך לא יצליח לתפוס את העניינים שלך, כתוצאה מזה השירות לא היה הולך להיות יעיל. בסדר, דוקטור, היא מסכימה לתרגום וגם להחלטה. המטופלת אומרת שהאגודל, זה התחיל ככה, שהציפורן של האגודל שלה, איכשהו זה נשר, זה ירד. אנגאום יני ועלה ויתדה, מנו ניסתת על ימושגאון. לילה בשיטה ביד מת ימושגאון סתת. אהון מתתה כבית, ואתשו, יזנג זה פזזש, תיאטו עצועל נטוש. אהון נמן מתו נסמתו עשייו. ובעשיותי, בעשיותי לילה, אימא לילה עדן לבדו, נדגנה, ינן דיסרזה דרגשו. אין לי ספק שאם הגישור התרבותי, הרפואי שנעשה על ידי תנא בריאות לא היה מתקיים, תוכנית הרדיו, הכשרה לאורח חיים בריא, הקו החם של דוקטור ספפה באמהרית, אם זה לא היה מתקיים, אנשים לא היו באים, לא היו באים למערכת הבריאות. שמחנו מאוד לשמוע שהפעילות ארוכת השנים של העמותה בכלל והפעילות המהירה מאוד שלנו בנושא הקורונה לקהילה האתיופית זוכה להערכה והוקרה. אז כאשר זה בא בתודעה שכן, הקהילה וגם מוסדות הכירו בזה, זה משמח.